אוקיי, הריקוד הבא שלנו יהיה טנגו מניטה, חובר על ידי שני מדריכים מארצות הברית, בשם מנינג וניטה, ניטה זו הבחורה, סמית, ואז הטנגו, השם מניטה, זה על מנינג ועל ניטה ביחד, זה השם של הריקוד. יש כאן כמה דברים שלא בדיוק אנחנו רוקדים נכון בחוגים, בבקשה שימו לב. הבן בשמאל, הבת בימין, שני צעדים איטיים, אחת ושתיים, אחת ולהחליק ואצבעות, אחת. עכשיו אותו החלקה כשהבן עם הגב למרכז, להחליק ואצבעות, אל הבן, אחת שהייה אל הבת, אותה החלקה ושהייה, ואותו צעד של ההתחלה תוך כדי פתיחת המעגל, אחת ושתיים, והבת פונה אל הבן להתחלה. יחד איתכם פעמיים את החלק הזה, אחרי לבה, אחת ושתיים, תארי תתם למרכז, הבן עם הגב למרכז, אחת ואל הבן, אל הבת, תארי תתם, החוצה לאט לאט ולהתחלה, ים פפם, תארי תתם, אחת ושתיים, רטתם, אל הבן, אל הבת, תארי תתם, אחת ושתיים, תירתם, חלק שני. צעד אחד איתי, אחת, ירידה, אחת, שתיים, והבת פונה. ואז במקום ברגל הפנימית צעדת רוק, אחת, שתיים, שלוש, אחת וזה חוזר, אחת ורד, אחת. ובמקום עכשיו, ים פעם פעם, בואו איתכם עוד פעם אחת את זה, אחת ורד, אחת ושתיים, במקום שתיים שלוש, אחת ולחלק השלישי. אנחנו הולכים על קו המעגל, הבת לאחור, לאט, אחת ושתיים, מהר מהר לאט, לאט, מהר מהר, פתח וסגור. מכאן הצידה, הבן שמאל לבת ימין, אחת אצבעות, הופ, לאחור שתיים פנייה, רוק במקום שתיים שלוש, אחת וסגור להתחלה. יחד איתכם את החלק הזה, מהזה שהבת הולכת, לאט לאט, אחרי לבי, לאט, לאט, מהר מהר, לאט, מהר מהר, אחת וסגור. אחת אצבעות הופ, מאחור שתיים שלוש, במקום שתיים שלוש, אחת ולהתחלה, טם פפם, מוזיקה בבקשה. I know a dark, secluded place, a place where no one knows your face. A glass of wine, a fast embrace, it's called Hernando's Hideaway. Ole, all you see are silhouettes, and all you hear are castanets, and no one cares how late it gets. Not at Hernando's Hideaway. Ole. At the Golden Finger Bowl or any place you go, you will meet your Uncle Max and everyone you know. But if you go to the spot that I am thinking of, you will be free to gaze at me and talk of love. Just knock three times and whisper low that you and I were sent by Joe. Then strike a match and you will know you're in Hernando's Hideaway. Ole, just knock three times and whisper low that you and I were sent by Joe. Then strike a match and you will know you're in Hernando's Hideaway. Ole. Wait.